שלום, שמי יוני קוזי, אינסטלטור מומחה שעוסק יום-יום באיתור נזילות ביוב וטיפול בנזקי ביוב עקב חתירת שורשים למערכת. חיתוך והשמדת השורשים ושיקום מערכת הביוב בכלים מתקדמים ללא הרס וללא שבירות. הקמתי את יוני אינסטלטור לפני כ-15 שנה. אני מאוד אוהב את מה שאני עושה, והשירות שלי ניתן במקצועיות רבה ומכל הלב. אם יש לכם בעיית שורשים בביוב, אנו מתמחים בחיתוך שורשים והשמדתם, תוך כדי טיפול יסודי במערכת הביוב, והכל באופן מקצועי ומיידי, שיפתור את הבעיה אחת ולתמיד, והכל במחירים הוגנים. אנו מבצעים את כל עבודות האינסטלציה לדירות וועדי בתים. אני מזמין אתכם ליצור איתי קשר, אני כבר אעשה את כל הסיפור הזה לפשוט יותר.